בוקר אור, מה נשמע? אתמול קיבלתי מסר מאוד מאוד חשוב להעביר לכם. אני מצלמת מבחוץ ואני מקווה ששומעים טוב את המסר. אז ככה, מאוד מאוד חשוב לשמור על תודעה גבוהה. כרגע יש באמת, אני לא אוהבת להשתמש במשפט מלחמה, אבל יש מאבק בתודעות. כמובן שרוצים שאנחנו נשאר בתודעה נמוכה, כי בתודעה נמוכה אנחנו נשלטים, ואנחנו אמורים לצאת לחופשי. אז לשחרר אנרגיה של התנגדויות ומאבק, מאבקים פנימיים, לשחרר, להתחבר עוד ועוד פנימה לאהבה. מה שראיתי באחד הטיפולים שלי, דרך מטופלת כמובן, יש כמו איזה מטריצה כזאת שיושבת עלינו, וזה משהו של התודעה הישנה. זה כמו מבנה כזה שיושב, הוא ישן, אז שכל אחד יסתכל מה המבנה העתיק בתוכו שהוא צריך לשחרר. סתם לדוגמה, אצל המטופלת זה היה תודעה של הקיבוץ, שהיא שם אמרו לה כל מיני דברים. אני באופן אישי נגיד ראיתי משהו של סבא שלי שצף. אז צריך מצד אחד לשחרר את התמונה הגבוהה הזאת או המבנה הגבוה הזה, מצד שני לחזור לילדה הקטנה, לשמחה, לפשטות, לכלילות, כל הדברים האלה. לצאת מתודעת קורבן, לקחת אחריות ועצמאות בחיים שלנו, לא לחכות שמישהו יושיע אותנו. אנחנו בני אנוש, יצורים עוצמתיים, יצורים שיוצרים, שיודעים ליצור, יש לנו את הכוח ליצור. יש לנו יכולת ליצור את החיים שלנו כפי שאנחנו רוצים וכפי שאנחנו בוחרים, וזה בעצם הנקודות העיקריות. אם אנחנו נבין את זה ונפנים את זה, אנחנו נהיה במקום אחר היום. אנחנו יותר מדי זמן חיכינו והיינו בתודעה של קורבן, ועכשיו בעצם זה הזמן להשתחרר, להיות חופשיים באמת, ליצור את החיים שלנו ולנהל את החיים שלנו כפי שאנחנו רוצים, ופשוט להיות אהבה. זה הכל, זה הכי פשוט שיש. וזה עוד פעם אנחנו עושים רק על ידי חיבור פנימה. זו הדרך. אז שיהיה אחלה יום, נריץ צול דרך הלב, שתפו למי שצריך, נשיקות.